סיפור מהרב שטיימן, שמישהו בא אליו, סיפר לו שאין, עד איפה יגיעו הצרות שלו. שהוא אדם מבוגר כבר, ואין לו ילדים, יש לו חובות והוצאות לפועל, ואז הוא אמר לו שיכוון במה יש מרבתו, והתבטלו לו כל הגזרות. והוא לקח את זה כפשוטו, תמימות, והוא אומר בשטיב לך, הוא אומר עוד המן יש מרבה, ועוד המן, הכל הסתדל לו, יצא מהחובות, נתרפא מהמחלה, הוא היה חולה במחלה קשה, מסוכנת, נעלמה לו מחלה, נולד לו ילד. אצלי כל המן יש מרבה, זה המתחזק באמונה. גדל, התקדש, שמו הגדול שכולו רחמים. תדל לך בן שכולם ירצו מה שהשם רוצה, שכל מה שעובר לך זה רצונו, כל מה שקורה בכל רגע ורגע זה כרצונו, ככה השם רוצה. אחד בעניין של אשתו, ואחד בעניין של הילדים, ואחד בעניין של הזיווגים. הכבוד של השם זה רצונו. אם אדם רוצה מה שהשם רוצה, מה אתה רוצה, שיהיה לי עיכוב? כמה אתה רוצה שיהיה לי עיכוב? כי מה שהשם רוצה זה הכי טוב שלך.